שלום, טוב שהגעתם. יש לנו הרבה דברים לספר לכם. הגעתם לערוצו של נחל עין גב היפהפה, היורד בדרכו אל הכנרת. מעלינו מתנשאת הרמה, במרגלותינו העיר העתיקה סוסיתא. וכמובן, הכנרת הנפלאה. מי נחל עין גב מגיעים ממעיינות כאן בסביבה, וביניהם עין פיק. הנמצא ממש במעלה הנחל, וממש שווה ביקור. ברור שלא רק אנחנו שמנו לב שיש כאן מים. וכבר פעם, בתקופות קדומות בגולן, באו והתיישבו סמוך לנחל בתל סורג שמעלינו. משערים כי זו הייתה עיר אפריקה מקראית. אולי אתם לא יודעים, אבל פה ניצח מלך אחאב את בן הדד מלך ארם. וכמובן, שלא נשכח את סוסיתא, מן המפוארות בערים הקדומות שלפני 2000 שנה, שמשכה את מימיה ממעיין עין אפיק. הכפר פיק שישב ממש מעלינו, ככל הנראה הכניס גם נוצרים וגם יהודים בשכנות צמודה. הזמנים חלפו. פה היה ניצב המחנה הצבאי הסורי פיק. ביישוב אפיק של ימינו תוכלו להבחין בבית בטון בודד בקצה השלוחה. בית זה שימש כמועדון קצינים סורי. המקום נקרא מרפסת ארנבו, המבטא את רגשותיו של אלי כהן, המשקיף אל ארצו. לא מזמן סיימנו את בניית פינת החמד ממש כאן בנחל לטובת מטיילי השביל. סידרנו את השכשוכית, בנינו ספסל מבוץ, וסידרנו את המקום שיהיה לכם כיף ונעים. תהנו ותשאירו נקי לבאים אחריכם.